טוב, נאמר כמה דברים בפרשת שבוע. בשבוע בו, בו, בית א', זה שלוש. שלוש מכות. שבע מכות יש פרשת וירא. ושלוש מכות נשארו לפליטה. הרבה חושך מכת מכורות. אלה שלוש מכות. בו אל פרעו, יש לך עוד שלוש מכות. יאללה, תקה אותו. הנה המוטה הזה, תקח את זה, תעזור אותו, תתן על הראש. כן. והיה כתוב על המוטה, כל המכות שעתידים להיות. דסק, עדש, באחב. ראשי תיבות היה כתוב. באחב, זהו, ברד, הרבה חושך מכורות. מכת מכורות. המכה הכי חשובה שקבלו אותה המצריים, ועד שתעוררו שיזרקו את ישראל משם, זה מכת מכורות. כל מה שעשו מכות שקבל רשע, חמיד חשיב את בו, כבד לפרעו. אבל המכה האחרונה, עד האחרון, האחרון חמיד. כי פרעו בעצמו היה בכור. פחד על עצמו. פחד לא אכפתו, בינו מת, אמרו. זה כולם. אבל הוא חש רק על עצמו. הוא היה כפרעו לילה. ותראה איזה רשע זה וקורא לזה. כל מה שאמר משה רבינו, הכל קיים. אמר לו ערבי, נהיה ערבי, אבל חושי יהיה חושי. כל מכה שהיה, אמר, יצא בדיוק. באותו לילה, והוא בכור. באותו לילה, אומר ראש, הלילה ימות הבכורות. והוא הולך וישן. ויעקב פרעה לילה, אומר ראשי, מאיפה קם במיטתו? איך? יש לו שינה, יש לו לישון? הוא יודע, לילה, קרמו אותה, לילה, יקבל חמותה, אחת שפחה, אחת וימות. והוא הולך לישון. איזה אפיקורוס, איזה רשע. לא הסמיך לו תשע מכות, שראה את כולם, כל מה שאמר משה רבינו כל אמת. ואיננו קם. איפה הוא הולך? מחפש את משה ואהרון. והוא הולך וצועק. איפה משה? איפה אהרון? משחקים עליו, נערי ישראל. הוא אומר, כך, ימינה, ימינה. לך, לך, ימינה. הוא הולך, אז איפה? הוא אומר, תלך. הוא הולך. הוא אומר, היי, צחוק. לא, שמאלה. לא, לא, ימינה, שמאלה. הוא אומר, איפה אני אלך? בסוף עומד וצועק, היה קוריס, משה, זה אהרון. עד שבא עליו משה, אמרנו, מה שווה, מה אתה, למה אתה צועק? אמרנו, אני מפחד, הוא בכור, יקבל שפחה אחת וימות, מה הוא מפחד? אמרנו, אתה תפחד, אתה תפחד. תאמר אחריי מה שאני אומר, ואתה תנצל. תאמר בפירוש, הרי אתם בני חורין, שם לו הקדוש ברוך הוא כמה, רמקול בגרון שלו, שישמעו כולם. הרי אתם בני חורים, בני ישראל, חורים. חלאס, אתם העבדים שלי, גמרנו. אחרי שצעק, אתם בחורים, אמרנו, עכשיו אתה תהיה רגוע. אין לכם מה לפחד. לך לישן, לביטח. אתה כבר לא תמות. אתה כבר שחררת אותם, חלאס, גמרנו. לך לשנו. רק אנחנו, ישנו הוראה מגבוה. עשו לנו לצאת עד הבוקר. אתם לא תצאו איש פתח פתאום עד הבוקר. לא יכול ללכת. קומו צאו, אבל אני לא יכול לעשות. מה אתה אומר קומו צאו? לא יכולים. כשאנו הוראה וגבוה אסור, עד הבוקר. אנחנו גנבים, עושים בלילה, לא עושים בלילה. עושים בבוקר. טוב, וכך הרגיע אותו. וחזר לביתו, ג'הנם. חזר עצמם למצרים. זה היה המכה האחרונה שכבידה עליו. למה היה צריך משה רבינו ולשאול אותו? למה אתה פוחד? למה אתה פוחד? הוא לא יודע למה הוא פוחד. הוא יודע שהוא בכור. אלא רצה להוציא מפיו, שמה שאומר עליה, אתם בן חורין, יש לו תוקף. הדין, אם אדם יש לו עבד עברי. אדון, שקנה עבד עברי, קנה כספו. הקנייה שלו נקרא שהוא קניין הגוף. אם יום אחד ראה שהעבד הזה אדם טוב ועשה לו כל רצונו, אמר לו, תלך הביתה, תלך. אני משחרר אותך. לך חביבי, אתה בן חורין. לא מועיל. העבד קונה את עצמו בשטר. צריך שיהיה שטר, שיהיה כתוב. אם לא, מחר יכול להתחרט. אמרו, לא, ממש צחקתי עליך. תבוא, תעבוד פעם. את העבד שלי, תבוא, תעבוד. הבינו, יכול לחזור בו. כל עוד שלא כתב שטר, הרי אתה בן חורין בתוך השטר. הרי אתה בן חורין, הוא יכול להתחרט, יכול לחזור בו. אז כאן פרעה רוצה לשחרר את ישראל. אם יאמר על פה, זה יום טוב, אי אפשר לכתוב. אמר, יש לנו דין, דברי שכי מרע, ככתובים בחמץ סורים דמה. אדם שיוצא להריגה,
ואומר איזה מילה, כיוון שהחרב מונחת על צווארו, המילה שלו, אמרו חכמים, שדינו כמו שזה כתוב וחתום, כמו שטר. לכן עושים בפיו, עושים ברמה בפיו. למה אתה פוחד? אני פוחד שלא יהרג, שלא ימות, וכאן בחורות. אז הוא אומר לו, טוב, תגיד אם כן, אתה בן חורין, הדברים שלך חשבים כתובים וכמסורים. כמו שקלט על שטר, אז שחררת אותנו. נגמר, לכן אין לך עוד מה לפחד. לכן אני צריך להוציא איזה ישר מפיו, שהוא פוחד על ההריגה, הוא פוחד שלא ימות. אני יוצא להורג, ואמר, תהיה כך וכך, אז נוצאים לו. כל מה שאמר, זה כאילו כתב כשטר. כתוב, הוא לא יכול לחזור בו. אם אחר כך שוחרר, ויחסו לו נס בשמיים וסחררו אותו, רוצה להתחרט, לא יכול להתחרט. למה כבר אמר? והאמירה שלו, כתובים וכמסורים לדבר. אבל אדם בריא שאמר איזה דבר, רוצה מחר להתחרט, יכול להתחרט. הוא אמר, לא, אני הצגתי בך, צעקתי עליך. תבוא עוד פעם, יכול להתחרט. לכן אני צריך להוציא את זה מפיו. כדי שיוודע הכל, שהוא כותב, הוא אומר את זה בשביל שהוא עומד להיהרג, שהוא פוחד שלא ייהרג. לכן יש תוקף לדברים שלו. כשהוא אומר, כתובים וכמסורים דמה, כמו שכתב שטר. זה הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה עם אבותינו. הכביד את ליבו של פרעה כדי שיקבל את כל המכות האלה, כמו שאמר. למה תספר באוזני בנך ובן בנך? את אשר התעללתי במצרים. התעללתי בהם. אומר ראשי, שיחקתי בהם. כמו האתון של בלעם. כי התעללת בי. מה פה? תעלל בהם. למה? למה התעלל? כתוב ברחמה והכל מעשיו. סוף סוף, המצרים האלה גם כן מעשיו של הקדוש ברוך הוא. ומדוע מתעלל בהם? מדוע משחק עליהם? אומר, יכולתי לעשות מכה אחת, והוא יקרע. יעשה מכת בחורות, מכה ראשונה. היה נכנע, תכף היה מגרש אותם. לא היה לו דם, ספרדיה, קנים, נצטרך כל הדברים האלה. למה? יוצא לו שבחה אחת כמו זה מכת בחורות, וישלח אותם. לא רצה. הוא רצה שהמכות האלה יהיה להם תוכחת מוסר לישראל. ישקלו את הדברים, יראו את זה במו עיניהם, כדי שעל ידי כך תדבק לשם באמונה של הקדוש ברוך הוא. ידעו כולם שיש השגחה פרטית על כל אדם. קודם, למדו אותם המצרים, העולם טבע. מה זה, השגחה, איזה השגחה. עזב השם את הארץ. נגמר, לא משתכל על אנשים. אבל ראו במו עיניהם יש השגחה פרטית. אחרי כל הנסים הנפלאות שעשו. כמו שאמרו רבותינו, מכת דם עשירו ישראל. מכת ערוב, ראו את זה במו עיניהם. יהודי נמצא בדבר של מצרים, באמצע הקהיר, נמצא שמה. והוא הולך, פתאום מקיפים אותו, הוא הולך מסכן לטייל את בניו של האפנדי שלו, של האדון שלו. יש לו 10 בנים, 20 בנים, 10 בני אמן, כולם ילדים שאוהבים. והוא לוקח אותם, שם אותם בעגלה, הוא הולך לטייל אותם. זה יום צח, יעביר טוב. והוא אומר לו, קח אותם לטייל, הוא הולך לטייל. אין לו בגלל, זה האדון שלו, פקד עליו, הוא עושה, הוא עושה. והנה, באים מקיפים אותו, אריות, דובים, נמרים, פילים, כן, הכל. אין לו מופלט, לא יכול אפילו לצאת. הוא חושב שזה רגע האחרון שלו, נגמר, הוא עושה וידוי. ברגע האחרון, פתאום, אחרי שגמרו לטרוף את המצריים, באים, בא הפיל, עושה לו בחרטום שלו סלם, והולך. מזיע לו והולך. ונשאר בחיים. יכול לשכוח את הדבר הזה. הוא לא ישכח את כל החיים שלו. הוא זוכר, היה רגעים אחרים קריטיים ביותר. היה מוכר, יודע, יגמרו את ה... לחסל את המצרים, יבואו אחר כך עליו. יש 2 ילדים שלו, 3 ילדים שלו, על ידו. כולם תופסים את הרגל שלו, הם בוכים. אבא, אבא. פוחדים. בני, אל תפחד. אחר כך בסוף, ברוך השם, שאלו קליטה. הוא לא ישכח את זה כל החיים שלו. יודע שיש השגחה פרטית מהקדוש ברוך הוא. רצה הקדוש ברוך הוא שיראו את זה במו עיניהם. לא ישמעו רק שמועה בעלמא. על ידי כך, דבקה נשם באמונה. וירס את יד הגדולה, ויאמינו בשם משה עבדו. היה להם אמונה חזקה. יורים את זה כמו במו עיניהם. 40 שנה לא שכחו את זה. כל הזמן כמו זה נגד עיניהם.
לכן, עשה הקדוש ברוך הוא, שהם ישראל יקבלו את המוסר הזה, את החזוק של האמונה שלהם, על ידי המכות. בלי המכות האלה, לא היו מתחזקים. ולמה האזרחים המצריים לקבל עליהם מכות בשביל שישראל יהיה להם אמונה? מה? על הכסטאבו זה שיש להם אמונה? שישראל יתן להם אמונה במקום אחר. מה אתה עושה להם? אנחנו תתקיע אותנו בשביל שיהיה לך אמונה בעם ישראל? אין הקושיה. ומה זה משל? אדם אחד היה עשיר, לא עשה לו כסף. אבל מזל שלו, אשתו מסכנה נפטרה בקצור ימים ושנים, השאירה לו ילד קטן. ילד קטן צריך להעניק אותו. הלך שכר לו מנקת. הביא מנקת, משלם לה שכרה על כל הנקה, מקבל לקח וקח כסף. והיא לוקחת אותו ומניקה אותו. אחרי חודש אחד, פתאום הילד הזה חלה. מחלה קשה מאוד. באו רופאים, מטפלים בו. מטפלים בו. בסוף, אומרים לו, אין תקנה לילד הזה שיברי, אלא אם כן, ישתה סם כזה, ישתהו לקה בהרעלת קיבה. ישתה סם כזה, שכל הרעלת קיבה שלו תלך. תובד. יש לשאל, וילך ממנו כל הרעלת קיבה. אבל, דעקה, הם הגישו את זה מאוחר. הילד הזה כבר... כבר כמה ימים, כמעט כבר גובי המסכן. אם ישתה את הסם, הוא ימות מכוח הסם. נכון שהוא יפעל בו, אבל הוא ימות, בתועלת. לכן אמרו, אין לנו עצה, אלא אם כן, כך. אשתו, אמו של הילד, שהיא מניקה אותו, חשבו שאימא שלו מניקה אותו, תשתה את הרפואה, היא בתושה גבורה, תוכל להחזיק מעמד. אבל היא השפיעה בעקיפין על החלב שלה. כשהוא הילד הזה ינק מהחלב שלה, אז יתרפא מהערבת קיבה. טוב, אמרו להם, לא, לא אשתו. זאת לא אשתו, זו מנקת מהחוץ. טוב, בואו, דבר עם מנקת. תשמעי, ככה הילד מסוכן. אי אפשר לתת לו רפואה. תשתי את הרפואה הזאת, בעקיפין, זה ישפיע על החלב שלך, והילד יהיה בריא. זה אבנם. תשובה שלילית, לא נוסף, שמופן. אני נזכרת, סחרו אותי בשביל להעניק את הילד. לא חייבת לשתות רפואות מרות, קלענה, בשביל הילד הזה. פיקוח נפש, תקחו מנקת הילד. אישה אחרת, אני לא נוסף. גם מדברים איתה, לא בשמופן. שחיד אותה בכסף, זה שום דבר, לא נוסף. תקחו אותה, תקחו אותה לבית המשפט. בואו נצא לשופט. שופט חכם, רב, תמיד חכם, יש לו ותק, יודע בדיוק. שאל את הרופאים שבאו לפניו, בשביל לשאול טענות. אמר להם, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. זה תינוק קטן כזה, צריך כבר 3-4 חודשים. מאיפה באנו לרעלת קיבה? הוא אכל דבר שהוא, יש בו חיידקים? מה, מאיפה בא? צריך הכל הוא רק יונק. עודד הרופא, אדוני, שאל שאלה נכונה, בטוחים אנחנו, אין לנו ספק שהמנקת שהייתה מניקה אותו, אכלה דבר שהוא לא טוב, דבר שהוא מתוהם, שיש בו חיידקים, והיא בתור גיבורה, אישה, התגברה על הכל. אבל זה מסכן ילד חלש, הוא ינק את החלב, השפיע בעקבין על החלב, ולכן הסתכן, נעשה חולה. וככה, פתרתם לי את הבעיה, היא הביאה את המחלה, היא צריכה לקחת אותו בחזרה. שקיבו אותה, פתחו את הפה שלה ככה בצוות, מסורה את הרפואה, חלאס, ברעת, חלאס, יאללה, עכשיו תניקי. הניקה אותו, והילד נגמר, ברוך השם, יצא בשלום. זה המשל, הנושן מובן מאליו. ישראל, אנשים טובים, צדיקים, משמעים נפש. ירדו אבותיך המסלמה. כולם אהובים, כולם צדיקים, כולם קדושים, כולם מאמנים בקדוש ברוך הוא. אבל מי קלקל אותם?
אלה המסכנים הרשעים האלה. תטיחו להם במוחם, עשו להם שטיפת מוח, כל פעם, שיש אדם טבע, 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 אין אבומון. הרשעים האלה המסכנים האלה. רורים, מה שימם. תטיחו להם בנתם, ורוב, 200 שנה, כל הזמן מטיפים להם ככה, אה, שקרקלו אותם. כן, הם הביאו את המחלה של הכפירה באמונה. ומה הקדוש ברוך הוא, יקבדו על הראש שלהם המנבלים האלה, יקבדו דן, ספרדיע, קני, ערוב, יקבדו את הכל, כדי שישראל יבדו מזה את המכה. את התועלת, את התוצאות, יראו את עיניהם, איך הקדוש ברוך הוא השתבח שם, איך השגחתו הבורא יתברך על ישראל, על יהודים. שזה יהודי, ינגעו בו, אפילו החיות רעות, הטרפות, באמת, ידעו מזה הוא יהודי. הם יודעים מזה יהודי. רק אם שש שלנו לא יודעת מזה יהודי. זה הכל. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו על כדור כוס שמו. לחמוס אתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, ישועות ונחמות. אמן כן יהי רצון. ועל הבקשה אומרת, לכל ישראל, לרצון שנאמר, מה צדקו, נחדיש תורה ויד.